ההסכמה, ואפשר לצפות בכל חברי המועדון שלנו בעמוד הפייסבוק שלנו. ולמשבר אחר, משבר התעסוקה בעקבות השינויים הטכנולוגיים של השנים האחרונות, דמיינו למשל מקצוע כמו עורך גנטי, עשינו חשבון פשוט. רק אתמול אמר מייסד אליבאבא ג'ק מא בכנס בסין, כי בעוד 30 שנה רובוטים מהירים ורציונליים יותר מבני האדם יחליפו את המנכ"לים. למרות התקווה שבדבר, הוא כנראה נסחף קצת, אבל ברור שעולם התעסוקה נמצא בעיצומו של השינוי הגדול ביותר במונחים היסטוריים. We're going to see more and more things that look like science fiction and fewer things that look like jobs. על פי מחקר של מכון טאוב, כמיליון מועסקים בישראל מצויים בקטגוריית הסיכון הגבוהה, ובשני העשורים הקרובים עלולים להיות מוחלפים במחשבים ובמכונות. כחצי מיליון ישראלים נוספים ברמת סיכון בינונית. מהן המשרות המוגדרות בסיכון גבוה לתחלופה על ידי רובוט, תפקידים שבהם פעולות החוזרות על עצמן. $10 million with robotic technology. לתפקידים הדורשים יצירתיות ואינטליגנציה רגשית וחברתית, סיכוי גדול יותר לשרוד. הרשת שעוקפת תיווך אנושי ומוזילה עלויות, משמידה משרות כמו סוכני נדלן וסוכני ביטוח. יזהרו לכם. תזרקי את זה לשם, לתוך חלון שנפתח לך. נתעודד מכך שגברים נמצאים בסיכון גבוה יותר מנשים שהמקצועות שלהם ייעלמו. בין השאר כי מקצועות שנחשבים נשיים כמו סיעוד וסייעות רפואית הם בעלי סיכון נמוך להיעלם בשל המרכיב האנושי שבהם. האם גם בבית יחליף רובוט יעיל את הבעל? ובכל זאת יש למה לחכות. גל של משרות המתאימות לעולם החדש עומד בפתח. מחקר אנגלי טוען כי החדשנות הטכנולוגית יוצרת יותר משרות מאשר מחידה. פיתוח יישומונים, אפליקציות וניהול רשתות חברתיות למשל, הן משרות שנוצרו רק בשנים האחרונות. גם תחום המסחר והכימונאות ברשת שינה את האופן שבו אנחנו קונים ויצר משרות חדשות. אפשר גם לחשוב על המשרות שעליהן טרם שמענו. קוצרי אנרגיה, שתפקידם יהיה למצוא דרכים יצירתיות לייצר אנרגיות חדשות, יועצי פרטיות שיגנו על הפרטיות שנפגעת ברשת, ומומחים לגמילה מטכנולוגיה. תבינו לבד. I am so done with this stupid game! הבעיה הגדולה היא שהמשרות החדשות פונות לקהל המשכיל יותר, ולכן השינויים האלה מעמידים בסיכון את הקבוצות הפגיעות ביותר באוכלוסייה. בישראל אלה החרדים והערבים וצעירים בכלל שנזרקים לעולם חדש. מדינות רבות כבר נערכות לשינויים באמצעות גופים ממשלתיים שהוקמו לשם כך. אצלנו רק 50 שנה שמחכים פה לרכבת הקלה. אני בטוח יותר מוצלחת ברובוט. בינתיים, אגב, קיבלנו את ההתייחסות של משרד ראש הממשלה לאתגר התעסוקה. בהמשך לסקירה בממשלה נעשתה עבודת מטה עם משרד החינוך ומשרד העבודה. משרד החינוך מקדם בעקבות זאת תוכנית מיומנות המאה ה-21 לתלמידים, ומשרד העבודה מתחיל לכוון את פעילותו אל מול שוק העבודה המשתנה. חזק ביותר. לילה כלכלי, הכותרות המרכזיות של היום. בעקבות הביקורת הציבורית, הרמטכ"ל גדי איזנקוט מקטין את מענקי הרמטכ"ל שמהן תוספת לפנסיה שהפורשים מצה"ל מקבלים.